של בקשה לפנות את האולם מהר. תודה רבה, צפייה מהנה. טוב, הדמויות האלה ישחקו לכם עוד מעט את הסיפור של אנטיגונה. אנטיגונה הקטנה שיושבת, שלא אומרת כלום. היא חושבת על זה שעוד מעט היא תהיה אנטיגונה, שפתאום היא תבקיע מתוך ילדה קטנה ותתייצב לבדה כנגד כל העולם. היא חושבת על זה שבקרוב היא תמות, על זה שהיא צעירה ושגם היא בהחלט הייתה מעדיפה לחיות. אבל אין ברירה, שמה הוא אנטיגונה. אז היא תיאלץ לשחק את התפקיד שלה עד הסוף. ומאז שהמסך הזה עלה, היא מרגישה שהיא מתרחקת במהירות מסחררת מאחותה איסמנה, שצוחקת ומפטפטת שם עם גבר צעיר. הגבר הצעיר שמדבר עם איסמנה היפה, המאושרת, הוא היימון, הוא הבן של קריאון, הוא מאורס לאנטיגונה. הוא רק לא יודע שהמעמד הנכבד הזה מקנה לו רק זכות אחת. למות. הגבר שעומד שקוע במחשבות הוא קריאון. הוא המלך. ישוק מתאים? הוא עייף. המשחק שהוא משחק לא פשוט. הוא צריך להנהיג בני אדם. מדי ערב הוא שואל את עצמו, איזה טעם יש בזה? להנהיג בני אדם? איזה בעצם מין תפקיד פסול שצריך להשאיר לאחרים, לסר רוח ממנו? אבל בבוקר צצות בעיות מוגדרות שצריך לפתור, והוא קם מהמיטה, בשקט, כמו פועל על סף יום עבודה. עכשיו, כשהכרתם אותם, הם יוכלו לשחק לכם את הסיפור שלהם. הוא מתחיל לאחר ששני בניו של אדיפוס, אתיוקלס ופולינקס, שנועדו למלוך בתבאי, היכו זה את זה למוות. עכשיו העיר ניצלה, שני האחים מתו, וקריאון, המלך, פוקד לערוך לאתיוקלס לוויה ממלכתית מרשימה, אבל את פולינקס, הפושע, המורד, להשאיר בשדה, בלי הספתים ובלי מצבה. מי שיעז לחלוק לו כבוד אחרון, ידונו בלי רחמים לעונש מוות. זה חלק מאוד חשוב. מאיפה באת? תיאתי. היה מזג אוויר יפה, הכל אפור. קמתי כשעוד היה חושך שחור. אני הולכת לחדר שלך כדי לראות שהשמיכה לא נפלה לך כשישנת, וכבר אני לא מוצאת אותך במיטה. הגינה עוד ישנה. תפסתי אותה בהפתעה. דבר יפה. גינה שלא חושבת על בני אדם. יצאת! הלכתי לדלת האחורית, את לא סגרת אותה טוב. צריך ללחוץ לך את הרגליים לפני שאת חוזרת למיטה. אני לא חוזרת לישון היום. את חושבת שאם היינו קמים ככה כל בוקר, זה היה כל כך יפה להיות הנערה הראשונה שיוצאת החוצה? לילה. זה היה לילה. ואת רוצה שאני אאמין לך שאת יצאת לטייל? שקרנית. נכון, זה היה לילה, ואף אחד אחר בנוף חוץ ממני. אני הייתי הראשונה היום שהאמינה באור היום. טוב, תשחקי לי משוגעת, אני מכירה אותו מצוין את הפזמון הזה. הייתי נערה לפנייך. מאיפה את באה, ילדה רעה? לא רעה. הייתה לך פגישה, מה? אולי תגידי לי שלא? כן, הייתה לי פגישה. יש לך מאהב. כן, מסכן. יש לי מאהב. יפה מאוד, מכובד מאוד. את בת של מלך. למה לך להתאמץ כל ככה? למה לך להתאמץ לגדל אותן? הן כולן אותו דבר. קיבלתי אותה ממש תינוקת. הבטחתי לאמא המסכנה שלה שאני אעשה ממנה בחורה הגונה, והנה בבקשה. אבל זה לא יעבור לך ככה, קטנה שלי. דוד שלך קריאון נשמע על זה, אני מבטיחה לך. נכון, דוד שלי קריאון נשמע על זה, עכשיו תעזבי אותי בשקט. ואת תראי מה יהיה לו להגיד שהוא יראה שאת קמה ב4 בבוקר. והיימון, החתן שלך, שתדעו לכם שהיא מאורסת. היא מאורסת. וב4 לפנות בוקר היא קופצת מהמיטה בשביל לרוץ להסתובב עם מישהו אחר. ומה עונה לי הדבר הזה? שיעצבו אותה בשקט. היא לא רוצה שיגידו לה כלום. את יודעת מה צריך לעשות לך?
להחליק לך כמו שהיית קטנה. אסור לך לצעוק יותר מדי. אסור לצעוק. גם אסור לי לצעוק בנוסף לכל הצרות. אני שהבטחתי לאמא שלך. מה היא הייתה אומרת אם היא הייתה פה? חמור זקן! חמור זקן לא מסוגלת לשמור לי אותה טהורה. את הקטנה שלי. זה מה שהיא תגיד לי. האמא שלך למעלה כשאעלה. ואני אתבייש. אני אמות מרוב בושה אם אני לא הייתי כבר מתה. ואני לא אוכל לעשות כלום. רק להוריד את הראש ולהגיד, מדאם יוקסטה. זה נכון מאוד. לא. לא. את תוכלי להסתכל לאמא ישר בעיניים כשתפגשי אותה ותגיד לך, ברוכה הבאה נינו. תודה רבה על אנטיגונה הקטנה, טיפלת בה יפה מאוד. היא יודעת למה יצאתי הבוקר. אין לך מאהב? לא, לא. אוי, אז מה זה אמרת לי קודם? את רואה, אני כבר יותר מדי זקנה. למה המיטה שלך הייתה קרה כשבאתי לחסות אותך? אל תבכי ככה יותר בבקשה, נונו. תחסכי לך את הדמעות. את עוד אולי תצטרכי אותה. כשאת בוכה ככה אני נהיית ילדה קטנה, ואסור לי להיות ילדה קטנה הבוקר. כבר התעוררת? אז מה? שתיכן יחד? שתיכן יחד משתגעות לי וקמות לפני המשרתים? אתן חושבות שזה בריא לעמוד על הרגליים בבוקר עם בטן ריקה? שזה מקובל בשביל נסיכות? רק שאתן חצי ערומות, אוי, תראו איך אתם תהיו לי עוד חולות. תעזבי אותה, נונו, בחיי שלא קר. כבר הגיע קיץ. לכי תעשי קפה. הייתי מתה לעסק קפה, בבקשה, נונו. אוי, גוזל קטן. מתפוצץ לה הראש כי אין לה כלום בבטן ואני נעמדת לי כמו מטומטמת במקום ללכת להביא לה משהו חם. את חולה? שום דבר. עייפה קצת, זה הכל, כי התעוררתי מוקדם. גם אני לא ישנתי. מוכרחה לישון. מחר לא תהיי מספיק יפה. אל תצחקי ממני. אני לא צוחקת ממך. זה מעודד אותי היום. כשאת יפה. כשהייתי קטנה הייתי כל כך אומללה, את זוכרת? מרחתי עלייך בוץ, שמתי לך תולעים בצווארון, פעם קשרתי אותך לעץ וגזרתי לך את השערות. השערות היפות שלך. כמה שזה בטח קל לא לחשוב שטויות עם כאלה טלטלים יפים, חלקים, מסודרים טוב טוב מסביב לראש. למה את מדברת על דברים אחרים? אני לא מדברת על דברים אחרים. תשמעי, אני חשבתי טוב. כן. חשבתי טוב כל הלילה. אנחנו לא יכולות. למה? הוא יהרוג אותנו. בוודאי. לכל אחד יש תפקיד. הוא חייב להרוג אותנו ואנחנו חייבות לקבור את האח שלנו. יש לנו ברירה. אני לא רוצה למות. גם אני הייתי מאוד רוצה לא למות. תשמעי, אני חשבתי טוב כל הלילה. אני אחות הבכורה. אצלך זה תכף עניין שעובר לך בראש, ואם זאת שטות אז חבל, מה לעשות? זאת זוועה, מה יש לדבר, וגם אני חבל לי על אחי. אבל אני מבינה קצת את הדוד שלנו. אני לא רוצה להבין קצת. אני לא רוצה להיות הגיונית. לפחות תנסי להבין. להבין. כל הזמן להבין. מאז שאני קטנה כולכם. אני לא רוצה להבין. אני אבין כשאני אהיה זקנה. אם אני אהיה זקנה. לא עכשיו. הוא יותר חזק ממלך ובעיר, כולם מסכימים איתו. אני לא שומעת אותך. הם יקללו אותנו. הם יתפסו אותנו. באלף ידיים, עם 1000 עיניים ועם מבט אחד. ונצטרך לנסוע במעגלים דרך השנאה שלהם, עם הסירחון ועם הצחוק שלהם אל הגרדום. ולסבול. נצטרך לסבול, להרגיש שהכאב מתגבר, שהוא הגיע לנקודה שכבר אי אפשר לשאת אותו, שהוא חייב להפסיק, אבל הוא ממשיך ועוד מתגבר אני לא יכולה יותר. איך עכשיו טוב על הכל? כל הלילה. את לא? כן, בטח. את יודעת, אני לא כל כך אמיצה. גם אני לא. אבל זה מה שחשוב. אז מה, את לא אוהבת את החיים? לא אוהבת את החיים? מי הייתה מתעוררת ראשונה בלי סיבה? רק להרגיש שאוויר קר על אור חשוף. כי הייתה הולכת לישון נכונה, רק שהיא כבר לא יכולה לעמוד על הרגליים מעורבבת כדי לחיות עוד קצת את הלילה. גונה, אני מתחננת. זה טוב בשביל גברים להאמין ברעיונות ולמות בשבילם. את אישה. אישה, כן. אפילו לא בכיתי מספיק שאני אישה. האושר פה. מול האף שלך, את רק צריכה לשלוח יד ולקחת. את מאורסת, את צעירה, את יפה. לא.
מטופל. את משוגעת. את כל הזמן אומרת לי שאני משוגעת על כל דבר, תמיד. לכי תחזרי לישון. כבר אור, את רואה? בכל מקרה אני לא יכולה לעשות כלום. האח המת שלי מוקף עכשיו שאומרים ממש כאילו צריך לכבוש את הקטע. ואת? אין לי חשק לישון. ואני מבטיחה לא לזוז מכאן עד שאת מתעוררת. אני עוד אשכנע אותך, נכון? אני עוד אשכנע אותך? את עוד תתני לי לדבר איתך? אני אתן לך לדבר איתי, כן. כולכם תדברו איתי. לכי לישון עכשיו, אני מבקשת ממך. סמלה מסכנה. בבקשה, קפה טוב ועוגיות. אפרוח שלי תאכלי. אני לא כל כך רעבה. עפיתי לך בעצמי ומרחתי לך חמאה כמו שאת אוהבת. תודה, נונו, אני רק אשתה קצת. איפה כואב לך? לא כואב, נונו. אבל בכל זאת, תחממי אותי כמו שהייתי חולה. תני לי יד, כמו שהייתי יושבת על המיטה שלי. מה יש לך גוזל קטן? כלום, נונו. רק שאני עוד קצת קטנה מדי בשביל כל זה. אבל אף אחד אסור לדעת, רק לך. מה אני יכולה לעשות בשבילך? כלום, נונו. רק היד שלך. ככה, על הלחי. הנה, אני לא פוחדת יותר. נונו, את יודעת, דוס הכלבה שלי. כן. תבטיחי לא לצעוק עליה. חיה רעה! היא מטנפת הכל עם הרגליים שלה. אסור להכניס כאלה לבתים של אנשים. נו, את אוהבת אותה, דוס. תבטיחי לי גם לשוחח איתה לעגים קרובות. לא, מישהו ראה דבר כזה? לדבר עם חיות? ולא כמו עם חיה. כמו עם בן אדם ממש, כמו שאני מדברת. לא, את זה בשום פנים ואופן לא. לעשות מעצמי טיפשה? בגילי? מה את צריכה שכל הבית ידבר איתה כמוך עם החיה הרעה הזאת? אם אני מסיבה כזו או אחרת, לא אוכל לשוחח איתה יותר. לא לשוחח יותר? למה? אבל אם היא תהיה עצובה, אם תראו שהיא כאילו עדיין מחכה, אולי צריך להרדים אותנו מבלי שיכאב לה. להרדים את הכלבה שלך? ממש יצאת מדעתך הבוקר. לא, נונו. הנה האימון. לכי. אני מצטערת על הריב שלנו אתמול ועל הכל. אני אשמה, בבקשה תסלח לי. את יודעת טוב מאוד שסלחתי לך לפני שטרקת את הדלת. הבושם שלך עוד היה באוויר, וכבר סלחתי. ממי גנבת אותו? את הבושם הזה? מסמלה. ועוד על השפתיים, והפודרה והשמלה היפה? גם. עוד מה עשית את עצמך כל כך יפה? תכף אני אגיד לך. אוי, יקר שלי, איזה טיפשה הייתי, ערב שלי מתבזבז. ערב יפה. יהיו עוד ערבים. אולי לא. ואפילו עוד נריב, אושר זה מריבות בלי סוף. אל תצחק הבוקר. תהיה רציני. הנה אני רציני. ותלחץ אותי. יותר חזק משאי פעם חיבקת אותי. תטביע בי את כל הכוח שלך. תקשיב, אימון. כן. רציתי להגיד לך הבוקר. התינוק שהיה יכול להיוולד לנו. הייתי שומרת עליו לפני הכל. לא הייתי מחבקת אותו כל כך חזק שהוא לא היה פוחד אף פעם, אני נשבעת לך. התינוק שלנו. הייתה לו אמא קטנה ולא מסורקת, אבל בטוחה יותר מכל האמהות בעולם. גם אתה חושב ככה, נכון? כן, אהובתי. אוי, אהבת אותי, נכון? אהבת אותי, אתה בטוח אז באותו הערב? באיזה ערב? אז, בנשף, כשהצעת לי להתחתן איתך. אתה בטוח לגמרי שזאת לא הייתה טעות. טיפשה. אתה אוהב אותי, נכון? כן, תיגולי, אני אוהב אותך כמו שאוהבים אישה! אני מספיקה לגמרי מרוב בושה, אבל אני מוכרחה לדעת הבוקר. תגיד את האמת. שאתה חושב על שאני אהיה שלך. אתה מרגיש כאילו מין בור פוער את הפה, כאילו משמט לי בפנים. כן. אני מרגישה ככה. רציתי להגיד לך שהייתי גאה מאוד באשתך. אשתך אמיתית. זהו. עכשיו אני אגיד לך עוד שני דברים, ואחרי שאני אגיד אותם, אתה תצטרך לצאת ולא לשאול שאלות. אפילו יכאיבו. תישבע. אני נשבע? תודה. אז טוב, קודם כל, שאלת אותי למה באתי בשנאה שלי סמל אתמול. הייתי טיפשה. לא הייתי בטוחה שאתה רוצה אותי באמת, אז עשיתי את זה כדי להיות קצת יותר תמונאות אחרות. בשביל זה. כן, בשביל זה. ואתה צחקת ורבנו, באתי אליך לשכב איתך אתמול בערב. להיות אשתך לפני הזמן. אבל לא עשית אותי... נשבעת, לא שמעתי למה נשבעת לי. אני מבקשת. רציתי לשכב איתך בכל
לישון. פחדתי שתצאי החוצה ותנסי לקבור אותו אפילו שכבר אור. אחות קטנה שלי, אנחנו איתך. כולנו מקיפים אותך. האימון, נונו ואני, אנחנו אוהבים אותך. ואנחנו חיים ואנחנו זקוקים לך. פולינקס מת והוא לא אהב אותך. אל תנסי להתיימר, זה מעל לכוחותייך. את תמיד מתמרדת נגד כל דבר. את כל כך קטנה, אנטיגונה. תישארי איתנו. אל תלכי לשם הלילה, אני מתחננת. מאוחר מדי. היום בבוקר שפגשת אותי, חזרתי משם. אנטיגונה? שומרים על הנבלה. מה יש לך להגיד? 17 שנה אני בשירות. התגייסתי בהתנדבות. 2 צל"שים. הערכות טובות מאוד. המפקדים שלי תמיד אומרים, עם ז'ונס, הראש שלך שקט. בסוף אתה גם תדבר. טוב, המפקד, אז ככה. הנבלה, באמת, משגיחים אליה ממש. עומדים שם, מדברים, דורכים על הרגליים, ישנים. לא, מפקד, זה אנחנו יכולים להישבע לך, שלושתנו, לא ישנים. אני הסתכלתי על הנבלה, אני המפקד, אני ככה, אני מאוד מקפיד. הנבלה, המפקד, מישהו שפך עליה אדמה. מי העז לערער על השלטון שלי? עליתם על הכבוד? שום דבר, המפקד, קצת יותר קל משל ציפור חולפת. מי כבר הספקת לספר על הפרשה? לאף אחד, המפקד. תקשיב טוב. אני מעריך לכם את המשמרת, שחררו את המשמרת השנייה, אלה ההנחיות. אני לא רוצה אף אחד, רק איתכם על יד הגופה. ואף מילה. אתם אשמים בהפקרות. אם תדברו, אם השמועה תרוץ בעיר שמישהו פיזר עפר על הגופה של פולינקס, אתם שלושתכם תמותו. לא, המפקד, יש לי 2 ילדים. לא אני, אלה השומרים האחרים. לך מהר. אם אף אחד לא יודע, אתה תחיה. בבקשה! הקפיץ נמתח! עכשיו תשחרר אותו, וזה הכל, הוא ירוץ לבד! עניין די נוח, טרגדיה. מה זה פה? תדע! ייאוש! כבר שם, כבר מוכנים. וברקים! שערות! דממות! כל הדממות! דבר יפה! טרגדיה! זה מרגיע! זה משרק את החול! קודם כל, אף אחד לא אשם! זה לא שאחד רוצח והשני נמצא! וחוץ מזה, בסדר? טרגדיה זה דבר מרגיע, כי אתה יודע שאין יותר תקווה. תקווה נפסית. ואין מה לעשות, רק לצעוק. לא לייבב, רק לצרוח בקול גדול, כל מה שהיה לך לומר, שלא אמרת אף פעם, ואפילו שעדיין ידעת בעצמך. די, לא לעשות לי עניינים. יש לך משהו להסביר? תסבירי למפקד. עזוב אותי עם הידיים המטונפות שלך, כואב לי. ידיים מטונפות? צריכה להיות קצת יותר מנומסת, מדמוזל. תראי אותי, אני מנומס. תעזוב אותי, אני הבת של אדיפוס, אני אנטיגונה. אני לא אברח. הבת של אדיפוס, ממש. גם הזונות שאני עוצר בלילה, גם כן אומרות לי, תיזהר, אני שוכבת עם המפכ"ל. אני יכולה למות, רק אל תיגע. גרים מתים את הילדים. זה בוץ. לא מפחיד אותך לנגוע? את אומרת, ידיים מטונפות? תסתכלי קצת על הידיים שלך. אני לא תפה. אפשר בבקשה לשבת קצת? טוב, תשבי. מקשב! מה זה? תשחרר לה את הידיים! מה זה? זאת המשמרת, המפקד.
מישור ממהר על הגופה. קראנו למשמרת השנייה, המפקד! לא אמרתי לך לא לספר? לא סיפרתי כלום, אבל חשבתי שאם תפסנו אותה, אז צריך לבוא. איפה עצרו אותך? ליד הגופה, המפקד. מה חיפשת ליד הגופה של אחי? מה היא חיפשה, המפקד? בדיוק בגלל זה הבאנו אותה. היא גירדה אדמה בידיים, היא ניסתה לשפוך עליו עוד פעם אדמה. אתה מבין מה שאתה מדבר אתה? המפקד! כשחזרתי ניקינו את הגופה. אני הולך לחבר שלי לבקש ממנו אש, שנייה אני מסתובב להדליק את הסיגריה, היא שם מגרדת את האדמה עם הידיים, באור מלא. היא לא יכלה לחשוב שלא יראו אותה, וכשהיא ראתה שאני רץ אליה למטה, נדמה לך שהיא הפסיקה? לא! המשיכה בכל הכוח. כשתפסתי אותה בצוואר, נלחמה כמו שד, צעקה שאני אעזוב אותה, שהגופה לא מכוסה עד הסוף. זה נכון. כן, זה נכון. ובלילה, פעם ראשונה זאת גם הייתה? כן, זאת הייתי אני. תן לי להישאר איתה לבד. סיפרת מישהו על התוכניות שלך? לא? פגשת מישהו בדרך? לא, אף אחד. את בטוחה? כן. אז את חוזרת הביתה, נכנסת למיטה, אומרת שאת חולה ושלא יצאת מהבית מאתמול. השומר, האדמה בולעת אותו. למה? אתה יודע טוב מאוד, אני אעשה את זה עוד פעם. למה ניסית לקבור את אחיך? הייתי חייבת. אני אסרתי במפורש. ואני בכל זאת הייתי חייבת. אלה שלא קוברים אותו משוטטים לנצח בלי למצוא אף פעם מקום לנוח. יש לו זכות לנוח. הוא מורד ובוגד. זה ידוע לך. הוא אחי. את שמעת מה יעלה בגורל האיש, ולא משנה מי זה שהעז לחלוק לו כבוד אחרון. כן, שמעתי. אז את חשבת שלהיות צאצא של אדיפוס, שהשחצנות של אדיפוס זה מעמיד אותך מעל החוק. לא, לא חשבתי ככה. החוק מיועד לך בראש ובראשונה לבנות של מלכים. אם הייתי משרתת, הייתי יוצאת מהבית עם סינור לקבור את אחי. לא נכון. אם היית משרתת, לא היית מפקפקת לרגע אחד שתמות. כשאת חשבת שאת מגזע מלכות, בת אחותי מאורסת לבן שלי, ומה שלא יהיה, אני לא אעשה להוציא אותך להורג. אתה טועה. הייתי בטוחה שתוציא אותי להורג. השחצנות של אדיפוס. הנה את. ברור, את חשבת שאני אוציא אותך להורג. שחצנית. גם אבא שלך. הסבל האנושי היה קטן עליו. תביני, לטבע יש את הזכות למלך בלי עבר. להוציא אותך להורג. לא הסתכלת על עצמך טוב, ידונת, את יותר מדי רזה. תשמעי קצת, תעשי ילד שמן להימון. זה מה שטבע הצליחה. לא את המוות שלך. עכשיו, את חוזרת הביתה, תכף ומיד עושה מה שאני אומר לך ושותקת. את חושבת שאני בהמה גסה. זה מובן, אבל אני אוהב אותך. אנטיגונה, לאן את הולכת משם? אתה יודע. את מבינה שאם את שותקת עכשיו, אם את מוותרת על כל השיגעון הזה שלך, יש לי הזדמנות להציל אותך ועוד 5 דקות היא כבר לא תהיה לי. את מבינה את זה או לא? אני צריכה ללכת לקבור את אחי. בשביל מה את עושה את הג'סט הזה? בשביל אלה שמאמינים בזה? לקומם אותם נגדי? לא. גם לא בשביל אחיך. אז בשביל מי? בשביל אף אחד. בשבילי. אנטיגונה, אני רוצה להציל אותך. אתה המלך. אתה כל יכול. אבל את זה אתה לא יכול לעשות. ככה את חושבת? לא להציל אותי וגם לא להכריח אותי. אתה רק יכול להרוג אותי. תקשיבי לי טוב. אני הרע, את הטובה, זה ברור. ובכל זאת, לא לנצל את זה יותר מדי מגפה קטנה. אבל את רואה איזה היסוס בעיניים שלי. אז את בועטת כמה שאת רק יכולה. מה את מנסה להשיג, אה? יכול להיות שזה מה שהייתי צריך לעשות ככלות הכל. פשוט מאוד. וכופף לך את היד. אנטיגונה, אני לא רוצה שתמותי לי בגלל משחק פוליטי. הפולינקס שלך וכל הפאתוס הזה שמשלב אותך, זה בסך הכל משחק פוליטי. אתה נתעב. המשרה מחייבת. אני עדיין יכולה להגיד לא לכל מה שאני לא אוהבת, ואני השופט היחיד. אתה אך ורק יכול להרוג אותי כי אמרת כן. את מבדרת אותי. לא נכון. אני מפחידה אותך. בגלל זה אתה רוצה להציל אותי. אתה פשוט יותר מדי רגיש בשביל להיות עריץ מוצלח. ואתה בכל זאת תהרוג אותי. אתה יודע את זה, ולכן אתה פוחד. זה מכוער. גבר פוחד. טוב, כן.
מפחיד אותי אם אהיה מחויב להרוג אותך אם תתעקשי. וכן, זה יהיה בניגוד לרצוני. גאון אומלל. עם הציפורניים השבורות ומלאות הבוט שלי, והסימנים הכחולים שהשומרים שלך עשו לי, ועם הפחד שסוחט לי את הקרביים, אני מלכה. אז תרחמי עליי. תחי, אני כבר שילמתי מספיק כדי להשליט סדר בית הבית. הבן שלי אוהב אותך. אל תכפי עליי גם את התשלום הזה. לא, אתה אמרת כן. עכשיו לא תפסיק לשלם אף פעם. אבל אלוהים שבשמיים, תנסי להבין רגע את המעט מטומטמת קטנה. אני ניסיתי להבין אותך. את יודעת מי אח שלך היה? אני ידעתי שתשמיץ אותי. עולל קטן מטומטם. הוא הצטרף לצבא של ארדוס, ומאז שהוא עבר לשם התחיל המרדף נגד אביו. ניסיונות רצח באו בזה אחר זה, והמתנגשים של החתנות תמיד הודו שקיבלו ממנו כסף. לא רק ממנו בעצם. משהו שרק אני לבדי יודע. דבר אחד איום ונורא. תיאוקלס, הבן הטוב, גם הוא ניסה להתנקש בחיי אביו. רק כשנוצר מצב שצריכים להפוך אחד מהם לגיבור לאומי, אז הוריתי שיאספו את השרידים של אחת מהגופות לצורכי ההלוויה הלאומית שלי, והוצאתי צו שאת השנייה ישאירו במקום, שתרכב. אני אפילו לא יודע איזו מן השתיים, ואני יכול גם להרגיע אותך. לא אכפת לי. למה סיפרת לי? היה עדיף לתת לך למות בתוך מין סיפור מחליק כזה. אולי. אני האמנתי. אז מה את עושה עכשיו? בא בחזרה לחדר שלי? הוויכוח שלנו היה סתם בחינת מים בחיי. תתחתני מהר, תהי מאושרת. החיים הם הנחמה המצחיקה של הזקנה, ומסתבר שלחיות זה פשוט להיות מאושר. איך הוא ייראה? האושר שלי. אתה אומר שהם כל כך יפים, החיים. אני רוצה לדעת מה עליה לעשות כדי לחיות. את אוהבת את האימון, לא? כן, אני אוהבת את האימון. אני אוהבת את האימון העקשן והצעיר. את האימון התובעני והנאמן כמוני. ועם החיים שלך, האושר שלך, צריכים לרמוס אותו ולשחוק אותו. אז אני כבר לא אוהבת את האימון. את כבר לא יודעת מה שאת מדברת. אני יודעת מה שאני מדברת, רק שאתה כבר לא מבין. אני מדברת אליך במקום רחוק. נראה שאתה לא יכול להיכנס אליי עם הפרטים שלך, עם החוכמה שלך. אתה יודע שאני צודקת. רק שאתה לא תודה בזה עכשיו, כי אתה צריך לשמור על האושר שלך. על החיים שלך כמו איזה עצם יבשה. אתם מגיעים אותי עם האושר שלכם, עם החיים שלכם שצריך לאהוב בכל מחיר. אני רוצה הכל, אחרת אני מסרבת. אני רוצה שיבטיחו לי הכל, היום ושיהיה יפה, כמו שהייתי קטנה. או למות. אני פוקד עליך, לשתוק עכשיו, את שומעת אותי? אתה פוקד עליי. אתה חושב שאתה יכול לפקוד עליי משהו? אנטיגונה! סליחה, אנטיגונה. את רואה? באתי. יש לי אומץ. עכשיו אני אלך איתך. אם אתה מוציא אותה להורג, תצטרך להרוג גם אותי. לא, את. לא עכשיו. רק אני לבד. לפחות לרדת שם על ארבע באמצע הלילה, ושהם יקראו אותך בצווארון כמו גנבת. אני לא רוצה לחיות אם תמותי, אני לא רוצה להישאר בלעדייך. אתה שומע כבר? אולי לא נדבקים בחיידק כשהם שומעים אותי. למה אתה מחכה בשביל כל השומרים שלך? למה אתה מחכה בשביל להשתיק אותי? קדימה, קריאון! קצת אומץ! זה ייקח רק רגע וזה יעבור. הרי אין ברירה! שומרים! אנטיגונה! אנטיגונה! אבא! שכח אותה, אימון. מה? שכח אותה, קטן שוב, תעזוב אותי! אני עשיתי הכל כדי להציל אותה, אימון, אני נשבע לך. היא לא אוהבת אותך. היא יכלה לחיות, אבל היא העדיפה את השיגעון שלה ואת המוות. תסתכל מה אתה לא רואה, רק שהם לא ייקחו אותה. אל תיתן לאנשים האלה לקחת אותה. היא דיברה. עכשיו כל העיר יודעת מה שהיא עשתה, אני חייב להרוג אותה. צריך רק להמציא משהו, נגיד שהיא משוגעת ונציל אותה. הם יגידו שאני מציל אותה רק מפני שהיא הלכה להתחתן איתך.
אני לא יכול. אי אפשר רק להרוויח זמן ולהבריח אותה. אני לא יכול. אני מת אותך, אתה לא יכול לתת שיקחו לי. אני כן יכול, אימון! אני יכול קטן שלי, תחזיק מעמד. אנטיגונה הלכה מאיתנו, ואנטיגונה כבר לא יכלה לחיות יותר. נדמה לך שאני אוכל לחיות? אני בלעדך? נדמה לך שאני אסכים לקבל אותם, את החיים שלכם, את הריקנות הזאת שלכם? בלעדך? אין ברירה. מגיע יום בו אדם צריך לקבל את היותו מבוגר. ואצלך זה היום. אז כל המסירות הזאת, וכל הגאווה הזאת, הכל היה בשביל להגיע לזה? להיות איש מבוגר, כמו שאתה אומר? להתפעל מרוב אושר, רק בגלל שאני חי? כן. לא, אבא, זה לא היום. זה גם לא אתה, יש לך המון כוח, כמו שהייתי קטן. אני מתחנן, אבא, שאני אריץ אותך. אני אהיה בודד כל כך, והעולם יהיה ערוץ כל כך, אם אני לא אוכל להריץ אותך. אתה בודד, אימון! העולם ערום ואתה הרצת אותי כבר יותר מדי זמן. דיגונת, תצילי אותי. המפקד! הם מתפרצים בתוך הארמון! אני לא יכולה לשמוע אותם, ותעשה מספיק. תעשה שאני לא אשמע יותר אף אחד עד שזה ייגמר. תשאר איתה כאן לבד. אז מה זה אתה? מה זאת אומרת אני? הפרצוף האחרון של בן אדם שאני רואה. מסתבר. תן לי להסתכל עליך. טוב, טוב. בן כמה אתה? 39. יש לך ילדים? כן, 2. אתה אוהב אותם? לא עניינך! כמה זמן אתה איש ביטחון? מאחרי המלחמה. הייתי סמל. תקשיב, כן. אני עומדת למות. אתה חושב שזה כואב? למות. אני לא יודע להגיד לך. במלחמה, אלה שחטפו פציעות לבטן, כאב להם. אני לא נפצעתי אף פעם. איך הם יהרגו אותי? אני לא יודע להגיד לך. שמעתי שאומרים שבשביל לא לטמא את העיר בדם שלך, הם יסתמו אותך עם אבנים בתוך בור. חיה? כן. לגמרי לבד. אתה יכול לשלוח מכתב אחרי שאני אמות? זה לא. לא לעשות לי עניינים. מכתב. ערמומית! אני עוד אוכל אותה בגדול עם כל המשחקים אני אתן לך את הטבעת שלי אם תסכים. מזהב? כן. מזהב. תביני, אם עושים עליי חיפוש זה משפט צבאי. מה שכן, אם את רוצה, אני יכול למסור אצלי בפנקס מה שאת רוצה למסור. מכתב היד שלי. זה כבר משהו אחר. מכתב היד שלך. נכון? כל זה הכל יותר מדי מכוער. לא מוצא חן בעינייך, לא צריך. טוב, תיקח את הטבעת ותכתוב. אבל תזדרז, אני מפחדת שלא יהיה לי מספיק זמן. תכתוב אהוב שלי. זה לכוון. אני רציתי למות. אולי לא תאהב אותי יותר. זה קראון צדק, זה נורא. עכשיו כשאני ליד האיש הזה, אני לא בטוחה למה אני מתה. אני פוחדת. תינוק שלנו, אימון. רק עכשיו אני מבינה כמה זה היה פשוט לחיות. לאן את רצה? זה לוקח זמן לכתוב דברים כאלה, זה קשה. לוקח... קודם כל, עדיף שאף אחד לא ידע. תכתוב רק סליחה. סליחה אהוב שלי. בלי אנטיגונה תנהל לכם שקט. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. זהו? כן, זהו. מכתב מצחיק. כן, מכתב מצחיק. טוב, לאיזה כתובת? די, לא לעשות לי עניינים.
מתחיל לצרוח פתאום, כמו משוגע. תסלקו את האבנים! תסלקו את האבנים! מזיזים את האבנים. אנטיגונה תלויה בעומק הברוק, והאימון מחזיק אותה בזרועותיו ומתייפח עם הפנים כבושות לה בשמלה. קריאון מנסה להרים את האימון, הוא מתחנן. האימון לא שומע אותו. פתאום הוא מזדקף, הוא מביט באבא שלו בלי לומר מילה. יורק לו בפרצוף ושולף חרב. הוא נועץ לעצמו את החרב בבטן ושוכב לצידה של אנטיגונה, מחבק אותה. השכבתי אותם סוף סוף אחד עם השני. הם נחים. הם רק קצת חיוורים, אבל מאוד שקטים. סוגבים אחרי הלילה הראשון. הם גמרו את שלהם. אתה עוד לא קריאון. נשאר עוד דבר אחד שאתה צריך לדעת. המלכה, אשתך, כשהיא שמעה שהבן שלך מת, היא נכנסה לחדר, ושם חתכה על עצמה את הגרון קריאון. היא שוכבת עכשיו, ולולא הכתם הגדול האדום על הציפית מסביב לעורף, אפשר היה לחשוב שהיא ישנה. גם היא. כולם ישנים, זה טוב. היה יום קשה וכנראה טוב לישון. ועכשיו אתה לגמרי לבד. לגמרי לבד. כן. הם לא יודעים מה שעה. ישר שלב אותנו לעיניים, אי אפשר להתבטל. הם אומרים שאני מלכלך את הידיים, אבל אם אני לא אעשה את העבודה הזאת, מי יעשה אותה? אסור לגדול אף פעם. 5. מה יש לנו היום ב5? ישיבה. טוב. אם יש ישיבה, נלך לישיבה. זהו זה. זה נגמר. אף אחד לא נשאר. רק השומרים. אלה כל זה מבחינתם היה נוח. לא עניינם.